אז בואו ניכנס לשם. לא, אני רוצה לדבר על זה. הסיבה שרציתי לבוא מכאן זה להראות לכם בפינה האורתודוקסית, קודם כל יש לכם מזבח צד. ואת זה למדנו כבר בעבר, שיש דבר כזה מזבח צד שעליו מכינים את לחם הקודש. וזה המזבח אולי הכי חשוב בעולם באורתודוקסים, שאם הם משלמים כסף כדי שיזכירו את השם שלהם, כאן יעמוד הכומר וכאן על הגולגולתא הוא יפורר את הלחם ויגיד את השם של הנפטר או את השם של האיש שזקוק להחלמה. אז המקום הזה זה מקום נורא חשוב, זה מזבח הצד של המזבח הראשי. מעט מאוד אנשים בעולם יש להם זכות לעשות פה מיסה, אבל האורתודוקסים בוודאי יש כאן את הזכות הזאת. אז אתם רואים את אברהם ואת יצחק, עקדת יצחק, כן? ואתם רואים שיש כאן הקדשות ביוונית של כל מיני אנשים שנתרמו את הכסף. בין השמות אנחנו מוצאים את השם סולחנה. וזה רק אומר שיש פה גם יוונים וגם מקומיים שמבקשים להיות חקוקים בסלע, כבוד בלתי רגיל. אתם רואים שכאן המלאכים, הכתר, כל המבנה הזה אומר לכם שזה נעשה יותר מאוחר, זה מן הברוק המאוחר יותר. אבל לשים לב למזבח הצד, כשאנחנו עובדים את המקום, מרים בצד שמאל ויוחנן בצד ימין. כדי שלא להרגיז אותו, הוא רוצה לטוב לבו.